היי, נעים להכיר. קודם כל רצינו להגיד לכם תתחדשו. על שהכנסתם את בר המים תמי 4 פמילי הביתה. בטח תשמחו לשמוע שהלקוחות שלנו מספרים שמאז שיש להם בר מים תמי 4 בבית, הם שותים יותר מים. כמה יותר? 42% יותר. אז תתכוננו, כי לא משנה איזו משפחה יש לכם, גם אתם עומדים לשתות יותר מים. קרים, חמים או פושרים, ובכל רגע שתרצו. הודות למייס, מתאר המים המתקדם בעולם, המבוסס על טכנולוגיה מתקדמת ופטנט ייחודי של שטראוס מים, ששומר על המינרלים במים, ומעניק להם הגנה בפני מתכות כבדות, חיידקים, אבנית, אסבסט, חומרי הדברה ועוד. המים יהיו איכותיים וטעימים יותר ממה שהכרתם. חוץ מזה, רצינו להזכיר לכם שאתם במסלול שירות הכל כלול ל-36 חודשים, שמבטיח לכם שקט נפשי, וכולל אחריות על תקלות, ביקורי טכנאי ללא עלות נוספת, משלוח עד הדלת של מייז מתאר המים כל חצי שנה, ונורת UV כל שנה, ותזכורת להחליף אותם בדיוק שצריך. בבקשה, פחות דאגה אחת בחיים. המסלול כמובן ללא התחייבות. למידע ושירותים נוספים אפשר להיכנס לאזור האישי באתר שלנו בכל זמן שנוח לכם. אפשר ליצור איתנו קשר גם באמצעות הצ'אט, ב-SMS או במוקד הטלפוני. ואם אתם רוצים לדעת איך לכוון את טמפרטורת המים, להפעיל הגנת ילדים, להגדיר כמות מים לחוס או לכוון את השעון בבר המים, פשוט לחצו מטה לסרטונים. טוב, דיברנו הרבה, אולי נשתה עוד כוס מים?